סיום דה סיום דה אוהב התוכחות. מעשה היה שרבי רוחם ממיר, שאתם זוכרים שדיברנו עליו בשיעור הקודם, כמה הוא אהב את התוכחות, ששבוע ימים הוא שמע תוכחת מהסבא, הפעם הוא היה מוכיח. והוא הוכיח בני עיירה אחת בצורה נוקבת וחריפה עד כדי כך, שבאמצע הדבריו התחילו השומעים להשתמט מהשיחה, ורבי ירוחם נותר כמעט לבדו. הדברים שנאמרו כאן הערב לא נעמו לחיקם כלל ועיקר, לא שציפו לקילוסין ותשבחות, אלא שמידה זו של תוכחה ותביעה והנימה חריפה שנקת הנואם לא טעמה את מידתם. שפה זו עליו להשמיע באוזני הצורבים הצעירים בישיבתו, שבכוחם לספוג מטבעות לשון מן הסוג הזה, אמרו האנשים. לא לאנשים כמונו. שנים ארוכות לאחר מכן, כאשר סיפר רבי ירוחם על המאורע, הוסיף הסבר ומשל. מפני מה כה הכבידו הדברים על ליבות אנשי העיירה כשהוכחתים? ולמענם נקדתי עוד בלשון מתונה. בלשון מתונה. בעוד שבני הישיבה שומעים ברצון את דבריי. וכי יש להם לב אחר? מה השוני בין הלב של בני הישיבה ללב של אותם בני העיירה? אמשיל לכם משל מן החיים. ביבשת אמריקה, לפני שהגיעו המהגרים מארצות אחרות, לא היו מצויים סוסים לרכיבה. הם לא ראו בחיים שלהם סוס. לא היה שם. מילידי המקום לא ראו ולא ידעו דבר מעין זה. והנה הגיעו ראשוני המהגרים, והביאו עמם כל מיני דברים מופלאים. בין השאר רואים ילידי המקום בעל חיים משונה. חציו מלמטה מהלך על ארבע, ואילו החצי העליון צורת אדם לו. מה זה? והנה החיה המשונה נעצרת, ופתאום זינק הפרש מעל הסוס. ואז נוכלו לדעת שהחיה הזאת מורכבת משני חלקים נפרדים. חיה מופלאה, סוס ברוחבו. ממשיך רבי ירוחם, כאן בישיבה הקדושה אנחנו משרישים תמיד את היסוד, הגוף וכל איבריו והנפש הבהמית על כל כוחותיה, זה איננו האדם. האני זה הרוח ממללה, הגוף זה רק סוס שעליו רוכב האדם. אותם יהודים כשרים מן העיירה טעו לחשוב כי האדם וסוסו זה דבר אחד, זהו אני. ולכן כשהוכחתי בלשון חריפה, הוכחתי את הסוס שלהם, לסייע בידם לשלוט עליו ולנהל אותו. והם הבינו פרשו שאני מדבר על עצמם, וכאילו אני מכוון להלבין את פניהם. אבל האמת היא, מי לא ישמח כאשר עוזרים לו לרסן את הסוס המשתולל, ממתנים את רוחו ומלמדים אותו ללכת בדרך הנכונה? וכמה יש לו לרוכב לשמוח כעל כל הון בשומעות תוכחה. זה ההבדל בין בני הישיבה. הם יודעים שזה שני דברים שונים. הרוכב זה האדם והסוס זה הגוף. וכל הנפש הבהמית. וכשמדברים, גוערים בסוס. כשאדם רוכב על סוס, והסוס לא הולך כמו שהוא רוצה, מה הוא עושה? הוא נותן לו עם הדורבן. הוא נותן לו עם השוט. הוא נותן לו עם הרצועות. מה המטרה? ליישר אותו. אז כשהסוס, הסוס של הבן אדם משתולל, מדברים אליו, מדברים אליו בשפה קשה. אז אל מי הוא דיבר? הוא דיבר אל הסוס שלהם, אל הגוף, אל הבהמיות, אל התאוות, על זה הוא דיבר. והם חשבו שהוא מדבר עליהם. כי הם לא ראו אף פעם בהמה כזאת שיש עליה גם בן אדם.
הם חשבו שזה אותו אחד. הבנתם? רוב האנשים ככה מבינים. זה לא רק באותה עיירה. רבי משה עקיבא טיקוצ'ינסקי היה אומר תוכחה, תוכחה מוכיחה על הערכה לאין ערוך יותר ממחמאה. תוכחה, כשמוכיחים מישהו, זה מורה על הערכה שמעריכים אותו, כי את אשר יאהב השם יוכיח. זה מוכיח על הערכה יותר ממחמאה. וכך הסביר זאת, כאשר זעתות צועד את צעדיו הראשונים, הכל מתקבצים אצלו לחזות בהליכתו. כיוון שנפל וקם על רגליו, הכל מוחאים כף ומהללים אותו, יופי, יופי, יופי. לעומתו ילד מבוגר שהולך ונכשל בדרכו, הכל גוערים בו. מה, אתה לא יודע ללכת? מה, אתה פעוט? מה השוני בין שניהן? ככל שביכולתו של בן אנוש להגיע להישגים גבוהים יותר, ומעריכים ביתר שאת את יכולתו, נדרשים ממנו תפקידים קשים יותר, ונוזפים בו אם אינו ממלא את תפקידו כראוי ליכולתו. עומדים את האדם כמה הוא שווה, ומעירים לו בהתאם לפי היכולת שלו. המשבח אדם, סיכם רבי משה עקיבא טיקוצ'ינסקי, מקטין מעלתו ויכולתו, שכן מתוך שבחו של המהלל ניתן להתרשם כאילו אין ביכולתו ליותר מכך. אולם המוכיח, ערכו של הנזוף גדול בעיניו, כי לגבי דידו הוא מסוגל לחתור להישגים גבוהים משהגיע. המוכיחים הם הם האוהבים האמיתיים, הם ורק הם המכירים את האדם לפי כוחות נפשו ומעריכים אותו בערכו האמיתי ויודעים לאן מסוגל הוא להגיע. הבנתם? כשאומרים לאדם מחמאה, אז כאילו קבעו את סוף דרכו. כל הכבוד לך. זאת אומרת, אי אפשר לצפות לי יותר מזה. זהו, כל הכבוד לך. אבל הם אומרים לו, מה זה? מה זה? למה? זאת אומרת, מצפים ממנו לעוד. אז מעריכים אותו יותר ממה שהוא חושב את עצמו. אז התוכחת הזאת היא משום הערכה, והיא נותנת לו דחיפה לעלות עוד. בעוד שמחד מסכם אותו במחמאה, זהו. זה מה שיש כאן. מסופר על בעל חידושי הרים. ביותו אברך צעיר לימים, שעה בתקופה מסוימת אצל האדמון מקוזניץ'. אחרי זמן מה עזב את חצרו ונסע להסתופה בצילוש לאדמור מפשיסחה. והיה האדמור מקוזניץ' מצר על כך מאוד. לימים פקדו אותו אסונות גדולים, את החידושי הרים. ושנים עשר בניו נסתלקו מן העולם בזה אחר זה. אמר אז החידושי הרים, יודע ובטוח אני כי כל בניי נפטרו בעטייה של הקפדה שהקפיד עליי האדמור מקוזניץ'. אבל אף על פי כן אינני מצטער על שעזבתי את ביתו. וכל כך למה? מפני ששם בקוזניץ' היו נותנים לי מחמאות. אבל בפשיסחה ניקרו לי את הגידים. אני צריך רב שירעיף עליי מחמאות. זקוק אני לרב שינקר לי את הגידים. אתם מבינים? הוא אומר, גם אם הייתי יודע שילכו לי 12 ילדים מראש, הייתי עושה את אותו מעשה.
אתם שומעים דבר כזה? אתם מבינים בכלל מה מדברים פה? איי, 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 איי. זה מדרגות של אנשים קדושים שיודעים מה המשימה שהוטלה עליהם בחיים. אנשים לא יכולים להבין דבר כזה. לא מבינים. אחרי פטירתו של רבי עקיבא איגר, שלח בנו רבי שלמה מכתב לאחיו, או לאחיו. בין שאר דבריו הוא כותב. למותר הרבית לבקש סליחה על תוכחתך מגולה. וביותר אנוכי מנעוריי מכיר טוב לאוהב שיעירנו על מה. זכורני, הלא ידעת את הרב, רבי נתן, רבי בריס, פעם טיילתי עמו על פני השדה, שאלני בזה הלשון, הידעת כמה עצומה אהבתי אליך? שתקתי ולא עניתי. אמר, בבקשה, אל תחסה ממני, כי רואה אני כי מילה בלשונך. אז אמרתי, הנני רואה אותות עצומים על עיזוז אהבתך, ובכל זאת אני מסתפק, כי בעוד אני פה, איך לא קרה שראית ממני דבר שלא הוטב בעיניך? ובפרט כי רך ונער בשנים אני, ובמדינה אחרת נתגדלתי. ולמה לא הגעת לי ולא הוכחת? למה לא הוכחת אותי? רבי שלמה בנו של רבי עקיבא איגר, כשכתב מכתב לאחיו, אז בין הדברים הוא כתב לו, למותר הרבית לבקש סליחה על תוכחתך מגולה. למה היית צריך לבקש ממני סליחה על זה שהוכחת אותי תוכחת מגולה? אנוכי מנעוריי מכיר טוב למי שאוהב אותי ומעיר אותי על דבר מה. זה נקרא אצלי אוהב. הוא מספר שפעם אחת הוא תהיה להם תלמיד חכם. ואז התלמיד חכם שואל אותו, ידעת כמה עצומה אהבה שלי אליך? שתקתי ולא עניתי. אז הוא הרגיש שהוא רוצה להגיד לו משהו, והוא לא אומר, אז הוא אומר לו, בבקשה, אל תחסה ממני, כי רואה אני, כי מילה בלשונך, תגיד, תגיד, מה אתה רוצה להגיד? אז הוא אומר לו, תשמע, רבי שלמה אומר לו, אני רואה אותות עצומים על עזוז אהבתך. אתה באמת אוהב אותי, אהבה גדולה. אבל אני בכל זאת מסתפק. יש לי הסתפקות אם אתה אוהב אותי באמת, כמו שאני רואה את האותות האלה וזה. מה אני מסתפק? מאיפה נובע הספק? כי בעוד אני פה, כל זמן שאני פה נמצא איתך, איך לא קרה שראית ממני דבר שלא הוטב בעיניך? איך יכול להיות שלא מצאת בי איזה משהו, פגע, מערה, משהו? איך יכול להיות? אם אתה אוהב אותי כל כך, אז ודאי שאתה צריך להעיר לי כמה דברים. ובפרט שאני רך ונער בשנים, ואני גם במדינה, לא שלך נתגדלתי, אלא במדינה אחרת, אז למה לא הגעת לי? למה אתה לא מוכיח אותי? איזה מין אוהב זה? אתם שומעים איך בודקים אוהב? אתם שומעים? היה מעשה שהאדמו"ר רבי אברהם מרדכי אלתר מגור בעל האמרי אמס. הוא איחר בדקות אחדות לבוא לשיעור, כי אנוס היה. אביו בעל השפת אמת הקפיד והוכיחו על פניו בארשת של חומרה. ביטל תירה! לדברים הקשיבה מבחוץ אימא שלו, שמיהרה לפתוח את הדלת וניסתה להפיס דעתו.
מה יש לדרוש ממנו? מה יש לדרוש ממנו? הלא הוא היה ער במשך כל הלילה. הוא הוכיח אותו בלי שהוא ידע שהוא לא ישן. למשמע דבריה שאלה ותמה, מדוע לא סיפר לו דברים כהווייתם? אז למה כשהוא העיר לו, למה הוא לא אמר לו? אולם רבי אברהם מרדכי נמנע במתכוון מלהצטדק, כפי שהוא גילה אחר כך לימים. כי חס לאבד את דברי התוכחה, משתוקק ללמוד מפי אביו כמה חמור עוון ביטול תורה אפילו דקות ספורות. אז אם יש לו הזדמנות לשמוע תוכחת, אפילו שלא מגיע לו, כי הוא לא ישן בכלל. והוא היה אנוס מלהגיע באיחור של דקות. אבל יש הזדמנות לשמוע עד כמה זה חמור ביטול תורה, אז הוא יפסיק את אבא שלו ויגיד לו, אבא, אבא, אני בכלל לא ישנתי. לא, הוא הרוויח רווח גדול, הוא שמע תוכחת. מה זה ביטול תורה? אתם שומעים דבר כזה? בכל ערב היה רבי אריה לוין נותן שיעור בבית הכנסת אוהל רחל בשכונת כנסת. בשבתות בין מנחה למעריב היה שיעורו זה של רבי אריה בפרשת השבוע. אישה אחת שהיא עצמה עדינה ובעלת נימוסים נעים ובעלה אדם פשוט ללא חינוך וללא תרבות, באה לרבי אריה וביקשה ממנו שישוחח עם בעלה שינהג איתה בכבוד הראוי. רבי אריה לא רצה לשוחח על כך עם הבעל באופן ישיר. הוא ניצל את עובדת השתתפותו של אותו האיש בשיעור שאינו נותן בשבת, וקשר לפרשת השבוע את דברי הרמב״ם, וכן ציוו חכמים שיהיה אדם מכבד את אשתו יותר מגופו, באוהבה כגופו. רבי אריה העריך בנושא תוך הזכרת מאמרי חכמים זיכרונם ברכה שמדברים על כך, והסבירם כי יד השם הטובה עליו. רבי ישר זלמן מלצר שהיה אפוא בבית הכנסת באותה שעה ישם מן הצד והקשיב גם הוא לדבריו של רבי אריה לוין, תלמידו משכבר הימים. לאחר תפילת מערים ניגש אליו רבי ישר זלמן ואמר לו, יישר כוחך רבי אריה, דבריך ממש פקחו את עיניי, הנני שקוע כל הזמן בלימוד ומחובותיו של הבעל בכבוד אשתו ובמצווה לגרום לנחת רוח, לא התעמקתי כל כך. נדהם רבי אריה מדבריו של מורו וריבו, שכן הרי הוא עצמו רבי אריה נהג להיכנס לפחות פעם בשבוע לביתו וראה את היחס הכבוד ההדדי שבין רבי איסר זלמן רעייתו הפקחית והמשכלת. ענה רבי אריה ואמר, כבוד תורתו, אשר אכן מכבד את רעייתו כפי פסק ההלכה של הרמב״ם ומשתדל תמיד לגרום לנחת רוח, הוא מסתכל על עצמו בעין הביקורת בנושא זה? ואילו זה שאליו כיוונתי את דבריי הוא כלל לא מרגיש שעליו תקן את דרכו. חוששני שאוזניו כלל לא קלטו את משמעות הדברים. אתם שומעים? הוא ניסה ככה בדרך להבליע את הדברים שישים לב. בסוף מי שיש לו אוזניים אמיתיות הקשיב והבין, למרות שהוא הרב של זה שמדבר ולמרות שהוא באמת מקיים הכל, ועם כל זה מהנימה וההסבר הוא הרגיש שעדיין אולי יש מקום לשפר, והודה לו ישר כוחך. אבל השני בכלל לא תעורר מן הדבר. היה בן אדם אחד רשע מלווה בריבית קצוצה, שרציתי להציל מישהו מזה שהוא עשק אותו ולקח ממנו ריבית קצוצה. ואז מצאתי עצה, הגעתי לבית כנסת איפה שהוא מתפלל בשעת המנחה, וראו אותי שמה וביקשו ממני שאני אגיד דבר תורה. ואז דיברתי בהלכות ריבית ומה גודל העונש של מי שמלווה בריבית.
שהאדם הזה לא קם בתחיית המתים, והוא כופר ביציאת מצרים, בנכסיו מתמוטטין. והבאתי מאמרי חכמים זיכרונם לך, והבאתי את ההלכה והסברתי הכל, ודיברתי לעצמי, ושום דבר לא עזר. שום דבר לא עזר. היום יש לאיש הזה פרקינסון, ועדיין הוא רוצה את הריבית קצוצה. הוא כבר שתי רגליים בקבר, ועדיין הוא לא מוותר על הריבית קצוצה. איך יקצצו אותו כשהוא יגיע, תכף הוא מיד לשם? איזה קציצות יעשו ממנו? צריך לחזור בגלגול אחר כך. וואי וואי וואי, מה מחכה לו? ואין תחיית המתים. איי איי, אדם שלקח ריבית, חייב להחזיר. אפילו אחרי 90 שנה, חייב להחזיר לכל אלה שלקח מהם ריבית. בעדיף וכדאי לו שיחזיר. אם לא הוא יחזור, להחזיר. אז מה לעשות? לפעמים נותנים רמזים לאנשים והם לא נרמזים. איך אמרה ושתי לאחשוורוש? אמרה לו כל מיני רמזים. כתוב, רמזתו ולא נרמז, עקצתו ולא נעקץ. כל מה ששלחה לו רמזים, אתה היית בסך הכל סייס בעורבות של אבא שלי. אתה נותנת לו רמזים. ככה היית נוהג, להפשיט נשים ולהסתכל ולעשות. רמזתו ולא נרמז, עקצתו ולא נעקץ. בקיצור, אדם שלא מקשיב ולא מבין מה שמדברים אליו, יש לו דרגה של אחשוורוש. או פרעו. פרעו מקבל חביט, אומרים לו מראש על מה הוא יקבל את החביט, והוא נשאר פרעו. עוד פעם, נשאר פרעו. אין מה לעשות, יש אנשים רשעים אפילו על פתחה של גיהנום אינם חוזרים בתשובה. זה לא מאמר כזה, זה מציאות, זה מציאות. רואים את זה בחוש, רואים את זה בחוש. לא עוזר, לא עוזר. ניגש אליי לפני דקות יהודי ומספר לי, בדרך כלל אני מקפיד כל פעם שאני נוסע מהעבודה לקחת מישהו טרמפ. ולפני כמה זמן, לא יודע, תעצלתי קצת, ולא הכנתי מישהו שיבוא איתי בטרמפ. וקרתה לי תקלה באוטו ונתקעתי איתו. טוב, אחרי זה המשכתי לקחת כרגיל, ולפני כמה ימים עוד פעם כזה, לא טיפלתי בעניין כמו שצריך, ונתקעתי עוד פעם. אמרתי לו, ברוך השם, אתה מבין רמזים? סימנים ברורים? נו, אז הקדוש ברוך הוא אוהב אחד כזה או לא אוהב אותו? אם הוא מוכיח אותו, תוקע אותו, אומר לו, למה שתסע בחינם, אתה יכול לעשות חסד על הדרך? אז השם דואג לו שיהיה לו עוד מצוות גמילות חסדים לחיי העולם הבא. זה טוב או לא טוב? אבל יש מבין ויש שאינו מבין. אז לכן כל אחד ישים לב. כך מצינו באחד מאגרותיו של רבי משה פיינשטיין. נהניתי מאוד אשר מעלת כבודו נזדרז לקיום מצוות תוכחה לפי דעתו ותשועות חן חן למעלת כבודו, וחס וחלילה להקפיד בזה. אתם שומעים? מי שהוכיח את רבי משה פיינשטיין, אז הוא אומר לו, נהניתי מאוד שמעלת כבודו נזדרז לקיים מצוות תוכחה לפי דעתו. אבל לפי דעתו, זה לא אומר אם התוכחה היא במקום או לא במקום, אבל לפי דעתו. אבל תשועות חן חן לבעלת כבודו, וחס וחלילה להקפיד בזה. באיגרת אחרת, וניכר ממכתב כבוד תורתו הרם, שהיה סבור שיהיה לי קפדה על דברי התוכחה שלו, ואני עד רבה,
אני נרגש מזה שאני רואה שנמצאים אנשים בעלי רוח שאינם יראים ולא מתביישים לומר תוכחה. אני נרגש מזה. ברוך השם, יש אנשים שמסוגלים בלי פחד, בלי בושה, להוכיח. ואת מי את גדול הדור של אמריקה? אתם שומעים? הוא נרגש. לא מי אתה. מעשה בתלמיד שבזמן סדרי הלימוד בישיבה, בשעה שכולם ישבו ועסקו בגמרא, הוא היה מתפלפל עם אחד המנהלים, והיו שניהם מטיילים לאורך האולם ומתווכחים בבירור הסוגיה. כך היו פוסעים הלוך ושוב. רבי יהודה לייב חסמן היה משקיף על המחזה, ומתבונן היטב בפניו ותנועותיו של אותו תלמיד, וחשד אותו שוב כי תוך כדי תנועותיו והליכתו והבלטת פלפולו, הוא מתהדר ומתייהר לפני התלמידים. זאת אומרת, יש קצת פוזה בכל ההתנהלות של המסע ומתן. לא נרתע, ותוך כדי רתחת פלפולם ניגש לאותו מנהל ובא אליו בטרוניה. רבי מאיר, למה אתה מטייל איתו? הרי אתה גורם לו שיהיה בעל גייבה. ואילו לתלמיד פנה נמרצות, שים עיניך והתבונן כיצד אתה צועד. הרי נדמה כאילו כל הישיבה רועדת תחתיך. ידע רבי לייב, אל מי הוא מדבר ומוכיח? ידע רבי לייב. ידע רבי לייב. רבי יהודה לייב חסמן, ידע אל מי הוא מדבר ומוכיח. דווקא לאור תוכחתו הקשה, נקשרה נפש אותו תלמיד בריבו, באשתו, ככל לשמוע את האמת כמו שהיא. כיום, הנה הוא אחד מגדולי המחנכים והמשפיעים שבדור. בזכות תוכחת אמיתית. אתם שומעים? אז תלוי, אשרי מדבר על אוזן שומעת. המון עם סוברים שמצוות תוכחה לא נצטוו רק הרבנים והדרשנים, אבל באמת הוא טעות. כי היא מצווה על כל ישראל, אפילו עם הארץ שרואה בחברו דבר מגונה, חייב להוכיחו. בעיקר שצריך המוכיח לכלול עצמו גם כן בכלל, כי אי אפשר שהמוכיח יהיה נקי. ומי אומר זיקיתי ליבי? כתב בעל החפץ חיים מצוות עשה היא בתורה, הוכיח תוכיח את עמיתך בראותך אותו עובר עבירה. מובן שבתחילה יש להשתדל להשפיע בטוב בנועם, שלא יגיע לידי מחלוקת. זה מה שנאמר ולמוכיחים ינעם, שדברי המוכיחים יאמרו בנועם, ותבוא עליהם ברכת טוב. וכמה חן ימצא בעיני השם יתברך עבור זה, שהוא דומה ממש למי שמציל את בן המלך שלא יטבע בנהר. כמה אהבה נתווסף בלב אביו עליו. ואף בזה הלא כתוב, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. וכשהוא מחלל שבת, הלא נחרטת נפשו מארץ חיים. וכמה צרות מוכנות להיפתח לפניו עבור זה. דרך החנווני החכם להיות סבלן. פעמים שמזדמן לו קונה טוב שמרוויח ממנו שלא בצער, ולפעמים בריבוי דברים בצער, שהקונה אומר לו מקח פחות מחצי שוויו וכדומה. מכל מקום, אין דרך חנווני חכם להיות בועט גם בקונים כאלה, כיוון שסוף סוף הוא מסתכר מהם. כך גם בזה, בעת שאדם עוסק בדבר מצווה, בפרט עם רבים, צריך להיות העניין אצלו כמו מי שהכניס סחורות יפות בחנותו להסתכר מהם. יש שמקבל תוכחה מהרה ויש שאינו מקבל מהרה. מכל מקום צריך שתדע שגם מזה יש רווח. באמת לפי קור הניסיון רואים של בסוף, גם אלה אנשים שהיו מתחילה מתפרצים במשך איזה שבועות, גם הם יודו לזה. והעניין הוא כמו מי שנתגבר עליו שטותו ורצה להרע לעצמו, ואנשים מנעו אותו מזה.
והיה בעבור שטותו, גם הוא יודע לאיש שמנע אותו מלהמית את עצמו. כן הוא בזה? ידוע שאין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. וכאשר ימצא איש שנלחם עמו לעת שטותו, וקיבל ממנו עלבון וצער ולא הניחו לזה, ולסוף כשתעבור שטותו ממנו, ישוב אליו שכלו, יודע ויברך למוכיח שמנע אותו מבו בדמים, והתחרט בליבו על מה שציער אותו מתחילה. גם אתה מוכיחו, אין לך לנקוט בליבו עליו על החירופים שחירף אותך וגידף אותך מתחילה. באמת, הוא לא חירף, הוא לא גידף. רק היצר התמון בתוכו. הראיה, שבעת שהיצר הלך ממנו, הוא בשלום עםך. זאת אומרת, אתם יודעים, אבא חכם, כשנצרח להכות מדי פעם את הבן, מכות חינוך, צריך להסביר לו, אני לא מכה אותך. אני פשוט מכה את היצר הרע שלך. אני מגרש אותו פשוט. הוא פשוט התלבש עליך, והוא גורם לך עוול. אתה צריך לסלק אותו. כשיש לבן או בת שן עם חור שצריכה עקירה, אז האבא שלוקח לרופא, הוא אכזר? אין ברירה, חייבים להוציא את השן. ולפעמים הילד צועק או הבת, אבא, אבא, לא, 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 אבא, לא, לא, תרחם עליי. מה, הוא לא מרחם שהוא לקח לרופא? מה, שיהיה סבל כל כך הרבה זמן? אז לכן לפעמים צריך מכת חינוך, אבל צריך להסביר שעוקרים את השן המקולקלת, את היצר הרע מוציאים. לא מקים את הילד, מקים את היצר הרע שלו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עושה הקודש בכל זה קודש ישראל לפי קודש ראשון. שנה אמור אדנו, וסלמן סירגו יחדיל תורו, יעדי.